הוטל סטנילובסקי, אביר הצפון. חותק הרב, שתיים וחצי. נו, זזים מהיד רק. 10, 15, 15, 10, 2.5, מאוד סטנדרטי, המשקל הבא 10, קילו, 10, קילו, תהיה שני. 36, זאת אומרת 36 קלטים לשתם 18. הולכים לפה, תעמדי פה. סבבה. 18 מהנקודה הזאת. כן, סבבה. רגע. תהיה... 10 שניות, נכון? כמה זה אותו? 10 שניות. רגע. 10 שניות. 3, 2, 1, סטאר. יש לה עוד שנייה, תזכרו. כמו שנייה פה. כן. תתחילי את... עכשיו. עזבי את זה, אני אסדר לך את זה אחרי זה.
קדימה, קדימה. 3-2. יאללה, קדימה, בטל. תחי בראש. עקבים, עקבים. 1. 2. 2. עזק! עזק! ארבע דקות עבר. קדימה, 4.5 דקות עבר. זהו, יאללה, זהו. יאללה, בואי, 5 דקות עבר, קדימה. זה קיד זה. קדימה, קדימה. קדימה, קדימה. קדימה, תקצק. יאללה, תקצק. עוד 3 דקות, קדימה. קדימה, נער ולהיכנס עוד פעם. יאללה, תני. 1. קדימה, קדימה. עוד 2 דקות. מי הכל? תל, תרכז עכשיו. עוד דקה. עוד 40 שניות. עקבים.
תסתכלי איפה את שמה את הידיים. עוד 10 שניות, קדימה. עוד אחד, קדימה. 3, 2, עלי!